הפנטזיה שלי ושל כל האנשים שעשו את זה ביחד איתי, זה ליצור מקום שגם לקוחות מקומיים יכולים לבוא וגם לקוחות תיירים, וליצור אווירה מאוד מאוד קוסמופוליטנית כזו ואווירה כיפית עם אוכל שמתבטא בהתאם וגם תפריט אלכוהול שבנה אותו גל סידר, צריך לפרגן לו. בסופו של דבר ליצור מקום כמו מלונות בוטיק עם הרבה הרבה קלאס, כמו מלון נורדוי, שכיף לשבת בו, וזה לא משנה אם אתה תייר או לא תייר. האוכל פה בבר יין הוא, by definition, הוא מאוד מוגדר, ואמור להיות אוכל מאוד מאוד צרפתי. פה בקפה נורדוי אנחנו מותחים את הקווים הרבה יותר, קצת חולש על כל אירופה. האוכל טיפה יותר שובב, טיפה יותר יוצא מהקופסה, פחות קלאסי, עדיין עם קו מאוד אירופאי קלאסי, אבל הוא לא מוגדר ברמה של רק מסעדה צרפתית או לא משנה מה, תאילנדי או ישראלי. זה תפריט שהוא הרבה יותר רחב, טיפה יותר חופש בבנייה של המנות. אני חושב שקפה נורדוי משלב קצת מכל דבר בסופו של דבר.